אוף! אני את העולם הכי פח ביקום, אתה לא מבין. מישהו עבד עליי. מה? איך? שיקרו לי, אמרו לי שיש צילומים, ולא היו צילומים. עבדו עליי. אלוהים, נשמור. דבר כזה לא קורה, גאיה. אני בכלל לא יודעת מה קרה. דליה אומרת שמצא אותי מחוץ למשרד שלה מחוסרת הכרה. וואו, רגע, אולי זה בגלל שאת מעורפלת מהמחלה? איזו מחלה? יופי. זאת בדיוק הגישה שאנחנו צריכים, גאיה. מי זאת השלחופת הזאת? אנחנו ננצח אותה. יאללה, מי זאת בכלל? בדיוק, תגידי איתי. מי בכלל? כן. אתה יודע מה, מה שישפר את ההרגשה שלי? אני אשרוף קצת דברים של נועה. או, מקסים. אפשר? בטח, נשמה.